כל אחד מאיתנו צריך לשאול את עצמו. לא בגלל שאני פוחד ממכות, בגלל שאני פוחד ממכה של בית אבא. זו מכה של בית אבא. המכה של בית אבא זה המכה הכי קשה. המכה של בית אבא, רבותיי, זה כשזה המכה שנחזור לבית אבא ואנחנו נקה את עצמנו. ואנחנו נקה את עצמנו, רבותיי, אין הכאה יותר כואבת מהכאה עצמית, תאמינו לי. אין. אדם שמרגיש שהוא פושע, שהוא לא בסדר, שיש לו מצפון חזק, אין מכה יותר כואבת מזה. אין. אדם שמרגיש בר מינן שהוא דרס תינוק בר מינן למוות, הוא יכול לחיות עם המצפון שלו? יש יותר עונש גדול מזה, תגידו לי אתם. לא צריך להניש אותו. הוא מוכן לקבל בוקסים כמה שאתה רוצה, רק תוריד ממנו את הממסה הזאת שיושבת לו על הבטן שלו, על הלב שלו. רבותיי, שבן אדם יבוא לעולם הבא ויראה מול מי אתה מרדת, מול מי אתה בגדת, באחד שרצה רק ורצה ורוצה וירצה רק את טובתך, רק השפיע עליך טוב ואתה בגדת בו. רבותיי, אין גיהנום, לא צריך גיהנום. תעמוד מול הקדוש ברוך הוא, תסתכל לו בעיניים ותבין שאתה בגדת ומרדת במישהו שכל החיים עשה לך רק טוב, רק טוב, והציל אותך ומהלכי חבלה ומה לא, רצו לקרוע אותך והוא כל הזמן שמר עליך, אל תיגעו בו, זה הבן שלי. נושא אבון ועובר על פשע. אומר רבי משה חיים, אומר רמק הקדוש בספרו תומר דבורה, אומר מה זה נושא אבון? השם נושא את אותו מלאך. יש מלאכים נקראים אבון אף, משחית אבון אף וחימה. אותו אבון שנברא מחמת המעשה של העבירה של האדם. רבותיי, זה מלאך משחית שגודלו מסוף העולם ועד סופו. הוא צריך שפע כדי לחיות. איפה ייקח אותו? מי יכול לזון אותו? אין תחלת דלק כזאת שיכולה להכיל דבר כזה, אין. אין, הוא צריך שפע רוחני. הוא בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, שלום, שלום, מי אתה? אני אבון. חזק וברוך, אבון, פה אין מה לעשות לעוונות, לך מפה. אמר לו, אני צריך מזון. אחד צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, תשמע, אני לך מפה שאני לא זן משחיתים. יעוף מפה, מה אתה רוצה ממני? אומר הרמק, אם השם אומר לו, תשמע חבוב, אני לא זן משחיתים, מי עשה אותך? רובן, שמעון, לוי. בסדר, לך אליו. חבר'ה, הוא הולך אליו, אין אליו יותר. הוא מפרק אותו, זה מטורף. מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומר הזוהר הקדוש, נושא אבון, לוקח את אותו מלאך שאתה בראת וזן אותו ומחיה אותו כדי שלא ירד ויקה אותך. רבותיי, זה לא אחד, זה לא שניים, זה מיליונים במשך חיי האדם, והשם זן את כולם, כל האבונות של כל עם ישראל. אתה מבין מה שאני מדבר? ואומר הזוהר הקדוש, הם קוראים לשם יתברך מלך עלוב שסובל עלבון.